מזל טוב! גדולה אחת. את האמת, שאם הייתי יכול לדבר איתך עכשיו, ממש ברגע זה, הייתי עושה את זה. העניין הוא שכנראה שאני על איזה הר שנקרא תחמולקו באמצע גואטמלה, אז כנראה שאני באמת לא יכול לדבר איתך. אני מבטיח שברגע שתהיה לי שנייה שאני כן יכול, שאני אחזור ויהיה לי אפשרות להתקשר, אני אתקשר. ורק רציתי להגיד המון מזל טוב, שאני אוהב אותך, ושתמשיכי להעניק לנו חום ואהבה כמו שרק את יודעת. ואומנם אני מסתכל עכשיו לעדשה, אבל אני בפנים יודע איפשהו שאת צופה בי. תודה רבה לך, אמא, ממש תודה על הכל, ואני קצת מתחיל. וזהו, אני אוהב אותך מלא, ותמשיכי לחייך, כי את גורמת לכולנו לעשות את זה, ואת מדהימה. אמן, שתחייכי גם עד 120. זהו, אוהב אותך מלא, אני מקווה שהפרחים בסדר, וזהו, אני אדבר איתך ברגע שאני אוכל. אוהב אותך מלא. ביי ביי.